אוקיי, אז בנקודה הזאת אנחנו נדבר על בחירת חברת ניהול והכנסת דייר. כיזם, בדרך כלל תציעו למשקיע חברות ניהול שאתם מכירים. כמשקיע, צריך לחתום על חוזה מול חברת הניהול, ובשלב הזה חברת הניהול תתחיל לחפש דייר לנכס. במידה וזה נכס לרנטל, לא פעם חברות הניהול יכולות לחפש דייר כבר בזמן השיפוץ. אבל זה לא קורה תמיד, כי יעדיפו לחכות לסוף השיפוץ בשביל השואוינג, להראות את הנכס לדיירים הפוטנציאליים. צריך להבין שמציאת דייר יכולה לקחת זמן. זה תלוי בעונה, חורף, קיץ, תלוי בסביבה, ביקוש והיצע, תלוי באוכלוסייה, מעמד כזה או אחר שאנחנו רוצים לנכס שלנו. סקנינג של הדיירים שאותה חברת הניהול מבצעת, היא בודקת פרטים על הדייר הפוטנציאלי, כמו למשל הכנסות חודשיות, מקום עבודה, האם פונה בעבר מדירה כלשהי כדייר, האם יש רקורד של פשיעה וכדומה. כשחברת הניהול תחתים דייר, היא תיקח ברוב המקרים דיפוזיט, שזה דמי ביטחון, של חודש, חודשיים, ויוגדר תאריך כניסה לדייר. יפה. אז בשלב הזה, בעצם הדייר חתם, אתם תחתמו מול חברת הניהול גם, שהיא זאת שהולכת לנהל לכם את הנכס, ובעצם בשלב הזה אתם צריכים להעביר לחברת ניהול את פרטי העברה שלכם, לאן להעביר את הכסף. אם יש לכם חשבון בנק בארצות הברית, או אם יש לכם חשבון בארץ, אתם צריכים מראש לדעת איך מעבירים לכם את הכספים, בין אם זה פעם ברבעון, האם זה כל חודש, אתם צריכים פשוט להיות מעודכנים ולדעת איך אתם מקבלים את הכספים. בשלב הזה הנכס בעצם עובד. אוקיי, נכס עובד, זה אומר שבעיקרון, אם היה שיפוץ כמו שצריך, והכל בסדר, ויש חברת ניהול מסודרת, יש לכם דיירים, כמו שזה בארץ, ככה זה גם בחול, דיירים גרים בבית, אתם מקבלים שכירות כל חודש. צריך לזכור שבארצות הברית, ההוצאות כמו ארנונה ודברים וביטוחים, זה על בעל הבית ולא על הדייר. יש כל מיני סייגים לדברים האלה, נדבר בכללי. מה שחשוב לקחת בחשבון רק בנושא של נכס עובד, שיכולות להיות בעיות, גם נכס שנכנס דייר ועשו שיפוץ בבית והכל, יכול להיות שיבוא הדייר ויגיד, אני רוצה עכשיו שתעשו לי כמה דברים קטנים כי אני צריך אותם, ובדרך כלל החברת ניהול תבקש לעשות אותם ויש עלויות משתנות. רוב המקרים הכל בסדר, יש שקט, וזאת המטרה גם של החברת ניהול, גם שלכם וגם של הדייר, רוצה לגור בבית ולא להתחיל בלגן כל שני וחמישי. אז בשלב הזה באמת לזכור, צריך לשבת על הנכס, גם אם יש זעזועים קטנים, זאת אומרת יש תיקון קטן, תסתכלו על השקעה כמשהו לטווח הרחוק. תיהנו ממנה, תבינו שזה עסקים, וברגע שאתם תעשו את זה אתם תראו שבלונג רן בדרך כלל אתם מרוויחים כסף. ולא מדבר כרגע בכלל על נושא של עליית ערך, אני מדבר כרגע על התשואה של הנכס. נכון. Okay. אגב, אנחנו נעשה סרטון מיוחד על הנושא הזה של עלויות משתנות בפרויקט, ואנחנו ניגע בכל הנקודות שם. נכון. זהו חברים, תודה שצפיתם בעוד פרק של בוחרים נדל"ן. אני אלברט. אני יונתן. ואנחנו בוחרים נדל"ן.